הצהרת ראש הממשלה הערב זה עוד ספין, זה עוד ניסיון לרמות את הציבור ולהוליך שולל את האופוזיציה ואת אנשי המחאה. זה שלב נוסף בשיטת הסלאמי של נתניהו, שמנסה להשיג שקט עד יעבור זעם ולהביא לקידום חוקים מטרללים נוספים עם החזרה למושב החורף. הפתרון האמיתי היחידי זה החלפת הממשלה המשיחית הזאת והקמת ממשלה ציונית וליברלית וכינון חוקה. לאזרחי ישראל מגיעה מנהיגות אחרת.